לא חשבתם שתיפטרו ממני בכזאת קלות. אני חושב שאפשר רשמית לפתוח כל ולוג ב-20 שניות של תירוצים למה לא העליתי ולוג כל כך הרבה זמן, אבל ללא ספק התירוץ הפעם הוא התירוץ הכי גרוע שהיה לי. פורטנייט זה משחק מטורף שיצא לפני בערך 8-9 חודשים. זה משחק רשת שאתה משחק בו נגד אנשים בכל העולם. הוא חינמי, בגלל זה הוא מאוד מאוד פופולרי. זה בהחלט תופעה שסוחפת את כולם, כל מי שנכנס לזה מתקשה לצאת מזה, ונדפק בזה קצת. כן, אותי זה תקע עם ה... בסדר, נראה לי שחפרתי מספיק על משחק מחשב, מי שמכיר מכיר, מי שלא תקראו על זה. זהו, יש לי אודישן, אני צריך לצאת אליו בעוד רבע שעה, אני צריך להזמין מונית. אני לוקח אתכם איתי, היום, אחרי הרבה מאוד מאוד זמן. מה שאני כן אציין, זה שחגגתי שנה של ולוגים לפני משהו כמו שבועיים או שלושה. מי שלא יודע, העליתי כבר משהו כמו 30 פרקים, מי שעוד לא ראה ואוהב את מה שאתם רואים פה, ללכת ליוטיוב שלי, זה גם מאוד מאוד יעזור לי להמשיך לעשות את מה שאני עושה, וגם תוכלו לראות את כל הפרקים מההתחלה בצורה מסודרת. זהו, אז אני גאה היום לפתוח את העונה השלישית שלה, ואני מקווה מאוד שאני אוכל להמשיך לעשות את זה כמה שיותר רצוף, כמה שיותר קבוע, כמה שיותר עקבי, כמה שיותר רודף, כמה שיותר נובע, כמה שיותר מסודר. זה מילת המפתח, זה מאוד מאוד קשה לעשות את זה מסודר, אבל אני מבטיח שאני אנסה. חום בחוץ ברמה שבא לי להתפשקונית! וואי, זה חום, כאילו הוא פתח את הדלת של התנור. אני בדרך לתיאטרון, אנחנו יוצאים לחיפה מוקדם מהצפוי, בשעה 3:15, אנחנו סופר מוקדם, מאחר וההצגה ב-8:30. סתם, עוד 17 שעות. תזמורת, תגידו שלום. טוב, יש פה סיטואציית חוסר מקום מאוד מאוד בולטת, שאנחנו עוד מעט נבין כמה היא רחבה. יש פה המון המון אנשים, ובעיקרון מעט מאוד חדרים, אז עכשיו נראה איפה אנחנו נמצאים. אז אתה תישב על הכיסא, אני אשב על הספה, בסדר? אתה תשמור לי על הציג. אין לי בעל שאתה על הספה גם. פרד, זה Life of the Rich and Famous. אני לא יודע אם ראיתם את זה אי פעם בהצגות, אבל לא רואה שצילמתי הרבה הרבה ולוגים, זה מערך הסאונד. ליאון, תגיד שלום. היי, רגע, אני פשוט עסוק. ברור שאתה עסוק. זה מערך הנקים, כמה נקים יש פה? הרבה. כמה? 34. 34 נקים. 34. אני יוצא לאכול בחוץ, כי יש לראות את ויניגרט שאני לא פותח בחדר הקטן הזה. לאבי קושניר ומי פיינגולד, יש לכם משהו להגיד? כבר הייתם בפנים, מה הייתם בפנים? איפה? בתוך החדרים. לפנק לפנק. לא ראית את הסיטואציה, לפנק לפנק. טוב, התופעה ש... חברים, אני מדבר על המצלמה. התופעה של חוסר האינטרנט... לובי החיים זה הצגה ארוכה, ויש הרבה הרבה זמן מאחורי הקלעים, ואתה רגיל להיות עם הטלפון. זה עצוב, כי אתה קולט כמה שאתה מכור, אין פה אינטרנט בשום מקום, וזה אומר שאשכרה צריך לדבר אחד עם השני. בגלל שאין אינטרנט בחדרים, והיום יש משחק של ריאל נגד... היום יש משחק של ריאל נגד ביירן מינכן. אני רוצה להראות לכם את הסיטואציה של איך רואים פה כדורגל. זה ליגת האלופות שלנו היום. בחסות נועם. ההצגה הסתיימה, עכשיו אנחנו הולכים לאוטובוס שיקח אותנו למוניות, שיקחו אותנו הבית. עכשיו 11:40, איתך נהיה בבית לקראת 1:30. אדם, אתה רוצה לעשות את הקליק? כן. בוא.
רגע. עמוד כאן. או, עכשיו זה מצוין. תודה. שאני לא השתניתי. יש לי סיעה ארוכה הביתה, אז זה לא כל כך מעניין. קיפי טריל. שוחרר.